האוכל והשוטה הם מצטרפים. מה הפירוש? לגבי חיוב קרית ביום הכיפורים, למדנו שמי שאוכל ככותבת חייב קרית, ומי ששוטה מלוא לו גמר חייב קרית. ולכן כשמאכילים חולה או כשהיולדת אוכלת, אז מאכילים אותם פחות מכשיעור. דהיינו פחות מככותבת, כמו שבארנו בשיעורים הקודמים. וכששוטה, שוטה פחות ממלוא לו גמר, שזה פחות מרוב רביעית. ככה הדין לגבי אכילה ושתייה. וצריך לעשות הפסקה בין האכילות. כי האכילה מצטרפת. אם יאכל עכשיו ויאכל עוד מעט, זה מצטרף. אם אוכל את זה בתוך שיעור אכילת פרס. אז לכן עושים הפסקות. בערך 10 דקות. מתחילת אכילה לתחילת אכילה. אם התחילה לאכול בשעה 8, אכילה ראשונה, אכילה שנייה תאכל בשעה 8:10. לכן החולה שיש בו סכנה. מפרשים. ובשתייה, אם יכול לחכות גם כן כשיעור הזה טוב. ואם לא יכול לחכות כשיעור הזה, יכול פחות לחכה כשיעור שתיית רביעית. שזה הפסקה קלה. שותה כוסית אחת של אונס לדוגמה, ועושה הפסקה של כמה שניות ושותה עוד כוסית. עכשיו, מה שאנחנו לומדים כאן, שאכילה ושתייה לא מצטרפים. פירוש הדבר, אכל שיעור פחות מכך כותבת, ורוצה לשתות מיד. האם נאמר לו עכשיו, תחכה עד שיהיה יותר מכדי אכילת פרס, חכה 10 דקות מתחילת האכילה שלך, ואז תשתה. או שנאמר לו, אתה יכול לשתות עכשיו. אז במשנה שנינו, האוכל והשוטה הם מצטרפים. בגמרא יש מחלוקת, האם המשנה הזאת היא אליבא דכולי עלמא, או במחלוקת היא שנויה. שרב חסדא אומר, המשנה הזאת במחלוקת שנויה והולכת כרבי יהושע. וכן, ריש לקיש ככה אומר. אבל רב נחמן ורבי יוחנן, שניהם מפרשים את המשנה, אליבא דרבנן גם כן, אליבא דכולי עלמא. לא חילקו, אלא רק לעניין הלכות טומאה וטהרה, שם יש חילוק, מה מצטרף, דבר ששיעורו, דווקא דבר ששיעורו, והזמן שלו שווי. אבל פה הכל תלוי ביתובי דעתה. מה זה יתובי דעתה? שכבר יצא מהתענית. אז אם אחר פחות מכך כותבת, אפילו ששתה על זה, עדיין אין לו יתובי דעתה. לכן לא נכנס באיסור קרית. כי התורה לא חייבה קרית למי שאכל ושתה, אלא התורה חייבה קרית ככל הנפש אשר לא תעונה. מה זה אשר לא תעונה? שכבר יצא מגדר יישוב הדעת ונכנס, שנכנס לגדר יישוב הדעת, ויצא מגדר עינוי, נכנס לגדר יישוב הדעת. וזה לא קורה, אלא אם כן אחר ככותבת בתוך שיעור כדי אכילת פרס, או שתה מלוא לו גמר. וזה ביחד לא קורה. אם אחר פחות מכך כותבת, אפילו שתה פחות מלוא לו גמר, אין יתובי דעתה. עדיין יש תענית, גדר של תענית, של חיוב קרית שאין כאן. לכן, המשנה הזאת תליבה דכולי עלמא. וככה פוסק הרמב״ם גם כן, תחילת פרק ב' מהלכות שביתת עשור, שהאכילה ושתייה לא מצטרפים. לכן חולה שיש בו סכנה או יולדת תוך שבעה שאוכלים ביום הכיפורים, יכולים לאכול ומיד אחר כך לשתות את השתייה הזאת שאמרנו פחות מכשיעור, כי האכילה והשתייה לא מצטרפים לכרת. ורק אכילה בפני עצמה מחשבים את השיעור, וכן שתייה בפני עצמה מחשבים את השיעור. אבל ביניהם אין חיבור. יכול לאכול ולשתות מיד אחד אחרי השני. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.